מקבלים הכל במקום אחד. הסרת שיער בלייזר, הסרת קעקועים בלייזר, הזרקות, טיפולי בוטוקס וחומצה על ידי רופאים, מומחים, קוסמטיקאיות שמטפלות כאן בטיפולי פנים, טיפולי גוף, בצורה מדהימה. אנחנו עושים כאן כמובן טיפולי תא לחץ, שזה טכנולוגיה חדשה, ויש לנו כאן חנות למותגי קוסמטיקה, ומנגישים את זה תחת קורת גג אחת. שכל אישה וגם גבר שהם מגיעים לפה, שיהיה להם למעשה מענה לכל צורך שלהם. כמו שאתה רואה אחי, כל צד ימין לא מדפקד, כל צד ימין. וברוך השם רואה רק ניסים ונפלאות. הטיפולים עוזרים, תוצאות שלא היו לפני זה. הגעתי ל-DMD בשביל להוריד את הקעקוע שיש לי ביד, שהיה מציק לי כל הזמן. הורדתי, אני בטיפול שני כבר ואני רואה תוצאות מצוינות. אין דברים כאלה, אין. באמת, מפנק מאוד, משחרר את השרירים, משחרר את הנפש. כשהגעתי לפה, אז קודם כל ראיתי מקום מבחינה ויזואלית שהוא מאוד מאוד יפה ונעים וכיף להיכנס אליו. אחרי רק שתי טיפולים וכבר אני רואה תוצאות. עשיתי פה הרבה טיפולים, טיפולים אסתטיים, שזה הזרקות, בוטוקס, חומצה הילרונית בשפתיים, הסרת קעקוע, הסרת שיער, אני מרוצה מכל הטיפולים. אני מזמינה את כולכם, נשים, גברים, נוער, להגיע אלינו למרכז, מ-DMD, מרכז לרפואה אסתטית, ואנחנו נעשה את המקסימום לתת לכם מענה, כל בעיה.